שר ביטחון משה יעלון, יושב ראש הפורום האב גבריאל נדף, חיילים וחיילות. הודות לפעילות הברוכה של הפורום, עולה בהתמדה מספר המתגייסים הנוצרים לצה"ל. אתם הולכים מחיל אל חיל. השנה התגייסו לצה"ל למעלה מ-200 צעירים נוצרים, וזוהי עלייה משמעותית ביחס לשנה שעברה, שגם היא רשמה מספר C של מתגייסים. אני מברך כל אחד ואחת מכם על הצטרפותכם אל שורות צבא הגנה לישראל, צבאם של כל אזרחי ישראל. אתם יודעים היטב שהאזור סביבנו בוער, שקהילות נוצריות בעיראק, בסוריה, לצערי גם ברשות הפלסטינית, סובלות מאוד מהאסלאם הקיצוני. הקהילות הללו נרדפות, ולצערנו רבים מבניה גם איבדו את חייהם בשל דתם ואמונתם. האסלאם הקיצוני אינו מבחין במוסלמים שאינם מקבלים את הקיצוניים לבין נוצרים או יהודים. הם רואים בכולם כופרים שדינם מוות. כעת ברור יותר מתמיד מי המדינה שבאמת מגנה על מיעוטים, מי המדינה שבמזרח התיכון בה חיים בני הקהילה הנוצרית בביטחון, בה הם גדלים בהתמדה במספרם. וזוהי מדינת ישראל. אנחנו נמשיך להגן על כל אזרחי ישראל. אנחנו נמשיך לפעול לשוויון, לסגירת הפערים בחברה. נמשיך לעודד את כל אזרחי ישראל למלא חלק פעיל בחיי המדינה ובהגנה עליה. עלו והצליחו, שאו ברכה.